היום לא פסיכולוג, היום פסיכיאטר. כן, בעזרת השם נשתדל. איך זה הולך ישראל? אל תסתכלו בשיעור שלך, בשבוע שעבר, אני ראיתי ברוך השם. ויקטור שלח אבל חלק יגע בלד ולכף ראשון הגזר ידוע, בעזרת השם שהשיעור היום יהיה להצלחת כל מי שמשתתף בשיעור, ואמא ונתנאל ואריאל בני רוסלן וכל אלה שמשתתפים, בעזרת השם יהיה זיווג השנה לאורלי בת אליהו, ולכל אלה שמשתתפים, החכם רפאל, שנות טובות, שיהיה לכולנו שנה טובה ומתוקה, בעזרת השם, לאמנואל, למיכאל, לוויקטור, לישרוליק, לעזריאל, לכל מי שנמצא ורואה אותנו בשיעור, בעזרת השם שנשמע בשורות טובות, שישו ונשמע סרטן נסטי בת מזלות, ולרמב"ם בן בנימין זאב, ולזכריה בן רבי שילת. מי עוד? בעזרת השם. טוב, לפני שאנחנו נתחיל בשיעור הגדול והקדוש היום, אני רוצה ריכוז מלא פלאפונים בצד ברשותכם, אחיי הקדושים והיקרים והאהובים. חשוב וטוב לדעת שתדעו לכם שהכנתי לכם שיעור ממש טוב, שאפילו אני בשעה הקרובה לא ייגע בטלפון, בלי נדר בעזרת השם. מבטיח לכם שאני לא ייגע בטלפון. פסיכולוג או לא פסיכולוג? הלאה, בואו נמשיך מפה. אחד הדברים הגדולים בתעשייה הבינלאומית ידוע שאחת התעשיות הגדולות בעולם זה עולם ההייטק, עולם הטכנולוגיה. עוד השם זה פתוח, צריך לבוא מישהו. לא יודע. הייטק וטכנולוגיות והכל יפה, ממש כמו שצריך. תעשיות ענקיות. אבל ישנה תעשייה אחת שהייתי אומר ושם אותה במקום הראשון. התעשייה הזאת נקראת תעשיית הפרסום. תעשיית הפרסום, מה זה תעשיית פרסום? זה תעשייה שלוקחת את כל סוגי הלקוחות שבעולם ואומרת להם במילים אחרות, אתם אנשים קטנים ואנחנו קובעים ושולטים עליכם, וכל מה שנפרסם אנחנו נשלוט ונשליט עליכם, וככה אנחנו נביא אתכם לנקודה שבו אנחנו רוצים שתגיעו. זאת אומרת שכאשר יש עכשיו איזושהי חברה בעולם שרוצה לפרסם, לצערנו הרב היום אנחנו רואים בקיץ כל מיני בגדים מוזרים של אנשים, בגדים מוזרים. יש מה שנקרא מכנסיים קרועים. אתם יודעים מה זה מכנסיים קרועים? כאילו כלב נפל עליו. לא יודע, הוא דוב. כלב זה טוב, דוב אולי נפל עליו. וככל שהם יותר קרועים, ככה הם יותר במודה. שאלת השאלות שנשאלת, איך בן אדם נורמלי, א', לובש דבר כזה, כי מבחינת ההיגיון והשכל, עזבו את האופנה בצד ואת הקטע עכשיו הדתי או לא דתי, אני לא מדבר על דתי או לא דתי. שכל נטו. אם אני אתן לך בגד קרוע, אתה צריך להגיד לי בשביל שאני אמכור לך אותו, או שאני צריך להיות עיוור, או חולה, או בן אדם שלא ראה בגדים בחיים שלו. ולכן, כאשר ישנה חברת פרסום גדולה, מכובדת, ושיודעת לפרסם את עצמה, אזי היא תביא איזה שחקן הוליוודי, שמוערך במיליוני דולרים ושכל העולם אוהב אותו ומכיר אותו. רונלדו. הזכירו את רונלדו. רונלדו הוא טניס, מה עושה? כדורגל, נו. לא עשה חלק כדור. כדור, הוא גם כדור, זה כדור קטן, זה כדור גדול. שחק בכדור. ורוצים עכשיו לשווק את המכנס הקרוע הזה. מה עושים? שמים עליו. אומרים לרונלדו, ביונג'ו, קח מכנסיים זה, תלבש את המכנס הזה, שמים אותו בשלטי חוצות ענקיים, במימדים ענקיים, בבניינים הכי מפוארים והכי גדולים בעולם, ואומרים לכולם, הנה, אם גדול הדור לבש את המכנסיים הקרועים האלה,
מי אנחנו? מי אנחנו? אז כולם לובשים את המכנסיים הקרועים. זה רק מראה לנו כמה שאנחנו צאן עיוור שהולך לטבח. זאת אומרת שההשפעה שלנו כחברה מושפעת מאנשים גדולים, בעלי כוח בפרסום, שאומרים לנו במילים אחרות, אנחנו נשלוט עליכם. וככה עולם הפרסום מתנהל. שלום עליכם. שלום. ידוע שישנו אחד הנוירולוגים הגדולים בעולם, זיכרונו לברכה, עבר את השואה, וקראו לו בשם ויקטור פרנקל. שמעתם פעם את השם הזה? ויקטור פרנקל? מישהו שמע את השם הזה פעם? הוא וינאי מוצלח, מוכתר בתעודות אין ספור, כל סוגי מדליות זהב שאי פעם מכירים ולא מכירים, אצלו. אדם חכם מאוד משכמו ומעלה, עבר המון דברים בחיים. אותו ויקטור פרנקל הזה, זיכרונו לברכה, לפני כ-50 שנה, קיבל טלפון. מצלצל לו הטלפון. זה לא כמו פעם אייפון, למה הוא היה? מי הוא היה? אנחנו נדבר על הראשון. ואותו ויקטור פרנקל הזה מקבל שיחת טלפון ממנכ"ל חברת קוקה קולה. מכירים? כן. שמענו. כולם מכירים חברת קוקה קולה. ביקשו ממנו שייתן להם דקה, רק שיביא להם איזשהו רעיון והברקה, איך אפשר לשווק את המוצר הזה שנקרא קוקה קולה. אמרו לו, בשביל הדקה הזאת, אנחנו מוכנים לשלם לך $20 מיליון. דקה. למה לא התקשרו אליי? 20, עדיין לא נולדת. $20 מיליון. אמר להם, אין בעיה. והוא אמר להם, בחברת קוקה קולה, עד היום יש את הפרסומת שלו. כולם מכירים את הפרסומת הזאת. קוקה קולה, מה זה? טעם החיים. טעם החיים. הכניס להם למוח, לכולם, מילה אחת, 2 מילים. מה זה קולה? טעם החיים. ויקטור פרנקל, זיכרונו לברכה, זה השם של הבן אדם. וינאי, שעבר את כל מה שלא עבר בחיים. אדם חכם מאוד. תודה. הגיע, טעם החיים הגיע. ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. הנה מונח מפנינו. ואותו אדם אמר להם את המשפט הזה. קוקה קולה, משפט אחד, טעם החיים. אם אנחנו היום שותים בקבוק קולה, מה יוצא לנו מהפה? טעם החיים, או שיוצא לנו גרפס מהפה? גרפס. יוצא לנו גרפס מהפה, לא טעם ולא חיים. מה עשו בסך הכל? מה עשה עולם הפרסום? מחדיר לך למוח שהמשקיע הזה, קוקה קולה, הוא טעם החיים, ואין בן אדם בעולם שלא יודע שקוקה קולה זה טעם החיים. כמה קטנים אנשים יכולים להיות על ידי זה שכוח הפרסום וכוח החברה הכללי משתלט לנו על המוח. מה עושים בכדי לא להיות צאן שהולך אחר הטבח? מה עושים? בעזרת השם, אנחנו עוד מתקרבים לראש השנה. כמו שידוע, בעזרת השם, ביום ראשון הבא, ערב ראש השנה. פרשת השבוע הבאה עלינו לטובה היא פרשת אתם ניצבים. אומרת התורה הקדושה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. ידוע
כשעם ישראל פה, בתוך ישראל, בארץ ישראל, כאשר יש לנו חג, חוגגים אותו כמה פעמים, את אותו חג? פעם אחת בשנה. ראש השנה חוגגים אותו כמה פעמים? פעמיים. כל העולם. אמר לי עכשיו, אחי ורעי, גילה לנו את זה. בכל העולם ישנו חג אחד שכולנו מקיימים אותו ועושים אותו יומיים. מה זה החג הזה? ראש השנה. ראש השנה אומרת התורה הקדושה, אתם ניצבים היום, מי? כולכם. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, חיילכם, מי לא? כולם. בכל העולם. למה? כי איזה יום זה? כי זה יום ראש השנה. וכאשר מגיע יום ראש השנה, זה לא משנה אם אתה נמצא בחוץ לארץ, או אם אתה נמצא בארץ ישראל. כאשר הקדוש ברוך הוא נותן לנו את ההזדמנות לבוא ולשוב בחזרה אל הקדוש ברוך הוא, לא יכול להיות בעולם מצב ששם יהיה יום אחד, או פה יהיה יום אחד ושם יהיה יומיים, או להפך. בראש השנה כולנו כאיש אחד, אתם ניצבים היום כולכם. המילה אתם, אם נהפוך אותה, זה אמת. אומרת התורה הקדושה, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם אבינו. התורה הקדושה כל כך אכפת לה מעם ישראל, והקדוש ברוך הוא חס על עם ישראל, שזה לא מספיק. אנחנו בסידור אומרים, בתפילה, זוכרנו לחיים. מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים. למה? למי? למענך אלוהים חיים. זה אנחנו אומרים בתפילה, בתפילת 18. אני לא יודע אם עד היום אני אישית שמתי לב לזה, אבל אני בטוח שאתם כן שמתם לב לזה. אבל אני רק רוצה להעיר את הזיכרון. הפסוק אומר, אתם ניצבים היום כולכם. אם נתבונן במילים של הפסוק, אנחנו נראה דבר נפלא ביותר. אתם מסתיים באיזה אות? מם. ניצבים? במם. היום? כולכם? מם. 4 ממים. מילה אחרי מילה. אתם ניצבים היום כולכם. זה דבר שנדיר לראות בתורה. 4 מילים, שכל 4 מילים מסתיימות באותו אות. ולמה זה כאן? ולמה? הרי כל מה שהתורה הקדושה והפרשה מדברת, אתם ניצבים, זה פרשה שמשתייכת לראש השנה. לפני מי עומדים? לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אתם ניצבים היום כולכם, כולנו ביחד. 4. יש לנו 4 ממים, מם זה בגימטריה 40. 4 כפול 40, כמה זה? 260. בכל העולם. מסכימים? מה אנחנו אומרים בתפילה? זוכרנו לחיים. מלך חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים, למענך אלוהים חיים. אני צריך פה מישהו שיודע קצת מתמטיקה. האם יש לנו פה בקהל דבר כזה? חנוכה. חנוכה ביחד עם כל החברים פה יגיד לנו כמה זה גימטריה של המילה אלוקים. זה שלי הכוס כאן. אני כבר בירכתי. 187. 192. כמה? 100? קוף 100. לא, אלוקים, בלי קוף. בסדר, שזה אנחנו... אני לא אומרים שם השיר. איזה... כמה זה אלוקים? בינתיים אתם תעשו כמה זה חיים. יהיה לכם יותר קל. כמה זה חיים בגימטריה?
47. 68. יותר קל. בעוד 40. כמה זה חשוב? 92. 92? מה, אכלנו ב-91, זה 92, מה? כמה זה יוצא אמרנו? 92. כמה? 92. ועוד, כמה אמרתם? 68. כמה זה יוצא ביחד? 160. 100? אלוקים חיים! אתם ניצבים היום כולכם. 92 ו-38 אמר. ספי האותיות של אתם ניצבים היום, ספי תיבות של המילים אתם ניצבים היום כולכם זה 4 ממים. מם זה 40, כפול 4 זה 160. בדיוק יוצא אלוהים חיים. בדיוק 160. אתם ניצבים היום כולכם לפני מי? לפני זה שהקדוש ברוך הוא אומר זוכרנו לחיים, שאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא. כותבנו בספר חיים למענך מי? אלוהים חיים. הנה פה, זה אלוהים חיים. אתם ניצבים היום כולכם. המילה אתם זה אותיות אמת. בראשית, ברא, אלוקים, זה ספי תיבות אמת. אבל לא באתי לדבר איתכם על ראשי תיבות ועל ספי תיבות, לא על מספרים ולא על מזגנים, כי ברוך השם קצת חם פה. אבל ברוך השם הכל בסדר. אבל בואו נמשיך הלאה. אמרו כאן, זה גדול איתו. בוא תדבר, תראה איזה חם. בכל אופן, שאלה אם אתה בתנועה. העבודה הפסיכולוגית שלך זה כאן. אמן. ידוע, אחים יקרים ואהובים שלי, ידוע. שכל מה שמוזכר בתורה, עניין של ניצב, זה רק כאשר אדם יש לו עמוד שדרה. מה זה ניצב? מלשון אדם שהוא עומד, ניצב, חזק, איתן, יציב, יציבות. כאשר התורה הקדושה אומרת לנו אתם ניצבים היום כולכם, התורה מתכוונת כולכם זה כאיש אחד בלב אחד. התייצבו וראו את ישועת השם. כשעם ישראל מקבל את מתן תורה במעמד הר סיני, שם יש התייצבות. אומר רש"י הקדוש כאיש אחד בלב אחד. גם פה התורה אומרת עוד פעם את המושג של ניצב, כאשר יש אחדות, ואז כאשר יש אחדות, הקדוש ברוך הוא שומע ומקבל את התפילות שלנו. מקודם הזכרנו את העניין כמה כוח הפרסום משפיע על העולם, וכמה אנחנו הולכים שבי פתי אחרי כל מה שהעולם עושה ומתנהל. היה פעם אדם אחד שהעבודה שלו, הוא היה אחראי על כל בתי החולים של הפסיכיאטרים, איך זה נקרא? בגושקיים. איך? פסיכיאטרים. כן, כל הבתי החולים מפחידים, אנשים שהם מסכנים. ואותם, שלא נדע, אמר יום אחד אותו מנהל גדול, בוס גדול אמר, אני רוצה ללכת לעשות ביקור באחד הבתי חולים ולבדוק איך המערכת באמת עובדת, האם היא עובדת בצורה מסודרת, איך המנהלי מחלקות עובדים, את מי מכניסים, את מי מקבלים למחלקה, את מי לא מקבלים. ואותו מנהל הגדול, הבוס הגדול, מגיע לאחד הבתי חולים בארץ עם כל הצוות הגדול שלו, והוא מגיע למנהל המחלקה ואומר לו, תגיד לי, שלום עליכם, מה שלומכם, איך אתם מרגישים אחרי כל העניינים? הוא אומר לו, על פי מה אתם מקבלים לפה אנשים, ועל פי מה אתם מכניסים את האנשים, כל אחד לאן שהוא אמור להיכנס. יש אחד שהוא נמצא בחדר שהוא ממש סגור, סוגרים אותו, שמים מדבקות שלא יצא מהחדר, פחד. יש אחד, מוציאים אותו בין 2 ל-4, יש אחד משחררים אותו לחצר, ויש אחד שגם עוזר במטבח. על פי מה אתם בוחנים, מה הקריטריונים?
מה הקריטריונים של הקבלה? כל אחד לאן משתייך. אמר לו המנהל מחלקה, זה עובד ככה. כשמגיע בן אדם אלינו למחלקה, אנחנו ממלאים בריכה, אמבטיה במים, ואנחנו נותנים לו מזלג, כפית, כוס ודלי. יפה מאוד. נו, ואיך אתם בוחנים אותו? אם הוא מגיע ורוצה להוציא את המים אחרי שהאמבטיה מלאה, כן, סגרו אותה עם הפקק, האמבטיה מלאה, אם הוא לוקח מזלג ומנסה להוציא את המים מהאמבטיה עם המזלג, מכניסים אותו למחלקה סגורה, אטומה, הרמטית, עם שרשראות ברזל, וגם שמים דבק סלוטפ שלא יצא משם. אם הוא לוקח כפית ושופך, מוציא מהאמבטיה עם כפית, שמים אותו במחלקה סגורה עד 9 בערב, ב9:30 נותנים לו להוציא את האף מהחלון וזהו. אם הוא לוקח את הכוס ומוציא מהאמבטיה, אזי גם נותנים לו להיות בחוץ, בחצר. אמר אותו מנהל גדול, הבוס הגדול, יפה מאוד, זאת אומרת שמי מוציא את המים עם הדלי לבחוץ, אז אותו אתם משחררים אותו. אמרו לו, המנהל של המחלקה אמר לו, נשמה, יש מצב שעכשיו אני לוקח אותך עכשיו ברגעים אלו ומכניס אותך להידר של הסגורים 100%. הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, כי מי שצריך לצאת מפה זה רק מי שמבין בכדי להוציא את המים, צריך רק למשוך את הפקק ושהמים יצלו לבד. אל תהיו חכמים גדולים. אל תחשוב שאם אתה הבוס הגדול, אולי הרעיון שלך יביא לאיזשהו פתרון. לפעמים דווקא מהאנשים של השטח אתה יכול ללמוד הרבה יותר. אומרת לנו התורה הקדושה, בראש השנה ישנם סימנים שאנחנו שמים אותם על השולחן. כידוע, יש את הסימנים של הלוביה ואת התמר ואת התפוח ואת כל הסימנים שאנחנו שמים על השולחן בראש השנה. מה הם הסימנים האלה? מתי מזכירים אותם באמצע השנה? למה יש 2 ימים בראש השנה? ועל זה בעזרת השם יתברך אנחנו נתחיל את השיעור עכשיו ונדבר מה זה מעלת ראש השנה, מה החשיבות של ראש השנה וכנגד מי זה. ידוע שראש השנה, כמו שאמרנו מקודם, עושים אותו כמה ימים. מאיפה אנחנו יודעים את זה? מאיפה אנחנו נשענים על מה שאנחנו מוצאים מהפה? מי אמר? בתורה. לא, בתורה כתוב יום אחד. יום תרועה יהיה לכם. יום אחד כתוב ראש השנה, לא כתוב יומיים. חכמים תקנו שיהיה יום. מי? באמת ידוע דברי הבן איש חי בפרשה ראשונה, פרשת ניצבים. שמה הבן איש חי מביא לנו את העניין בשנה ראשונה של פרשת ניצבים, וגם במטה אפרים וגם הארי הקדוש אומר שיש עניין שצריך אדם לעשות ראש השנה פעמיים. ישנם מפרשים שאומרים שראש השנה, את המאכלים של ראש השנה די בזה של לאכול רק ביום הראשון, ולא צריך לאכול גם ביום השני. אבל נוהג העולם נוהגים ועושים את ראש השנה ואת הסימנים כמה ימים? יומיים. 2 ימים. גם בערב. גם בערב ראש השנה וגם בראש השנה. אני רוצה להיכנס איתכם עכשיו לעולם, פשוט להביא לכם יהלום לכבוד החג. כי פשוטו, כמו שאמרתי עכשיו, יהלום לחג. ירמיהו הנביא היה חבר טוב של נבוכדנצר. כשהם הלכו יום אחד לטייל, נבוכדנצר היה ילד קטן. וכאשר הוא היה ילד קטן, כבר כשהוא היה ילד קטן, השיגעון אצלו התחיל. ואומר נבוכדנצר לירמיהו,
יום אחד אני אגדל, אני אהיה מלך, ואני אשרוף את ירושלים ואת בית המקדש שלכם. אמר לו ירמיהו, תגיד לי, אתה מחובר לחשמל? ככה אמר נבוכדנצר לירמיהו כשהוא היה ילד קטן. ילד קטן אמור לדבר איתי על במבה אדומה או על במבה רגילה. על מה מדבר איתו נבוכדנצר כשהוא היה ילד? אמר לו, אני אהיה מלך, וכשאני אגדל, אזי אני אשרוף את ירושלים ואני אשתלט על כל העם היהודי. ראה ירמיהו הנביא שדבריו, דברים אמיתיים. אמר לו ירמיהו הנביא, אם כך, יש לי בקשה אליך. תן לי בבקשה, אם אתה רוצה להשתלט על כל ארץ ישראל, אני מבקש ממך רק את ירושלים. תן לי את ירושלים. אמר לו, לא נותן לך. אמר לו, תן לי את בית המקדש. אמר לו, אני לא נותן לך. תן לי את הסנהדרין שנמצאים בירושלים. אמר לו, אני לא נותן לך. בוכה ירמיהו ואומר לו, ריבונו של עולם, תן לי את התינוקות של בית רבן, הילדים הקטנים, תן לי אותם. אמר לו, לא אתן לך. אמר לו, איזה חבר אתה בכלל? אתה קורא לעצמך חבר שלי? אמר לו נבוכדנצר, אומר הנביא, אם תגיע עד הצהריים ותספיק לקחת משהו, אני אתן לך לצאת מזה. קח משהו ולך. אבל אם לא תספיק להגיע, ידוע דברי הנביא הקדוש. מה היה באמת? ירמיהו הנביא. ירמיהו הנביא באותו יום לא היה בירושלים. הוא הלך לקנות את החלקת שדה מהדוד שלו חנמאל. וכשהוא חוזר לירושלים, הוא רואה שכל ירושלים בוערת באש. ואת בית המקדש נחרב עולה באש. הנשמה. הכל נחרב. וירמיהו בוכה, אומר לו, מה עשית? באותו רגע עמד שם נבוזראדן עם חרבות, ואמר, מי שמתקרב אני יורד אותו, דמו בראשו. כתוב בנביא דברים מבהילים מה שהיה שם. איך ירמיהו הנביא היה מרים את האיברים של היהודים, ידיים ורגליים, והיה מנשק אותם. איך עשית דבר שכזה? החרבת את בית המקדש. מה כתוב בהמשך הנביא? באותו זמן הם עוזבים את ירושלים, ירמיהו וכל עם ישראל שנשאר איתו, 100,000 שנשארו, ולאן הם עולים? הם יוצאים לבבל. הם הולכים לבבל. כמה זמן הליכה מירושלים לבבל? ימים, לא? שבועיים. עם כל הכמות של האנשים האלו, באמת, היה אפשר לומר שזה קרוב ל3 שבועות אפילו. לבבל. יצא לבבל. וכשהם הולכים ועולים לבבל, אומר דוד המלך בתהילים, על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון. עם ישראל בוכים על נהרות בבל, אומרים את זה בתהילים. על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון. אמר להם ירמיהו הנביא, על מה אתם בוכים? נבוזראדן באותו רגע אמר להם, תבכו יום, תבכו יומיים, תבכו 3 ימים, תבכו 4 ימים, זה יעבור לכם. עד עכשיו בו. זה יעבור לכם.
לאחר כמה ימים, ירמיהו הנביא אומר להם, אומר הנביא הקדוש, קם, בא ללכת. אמרו לו, לאן אתה הולך? אמר להם, אני חייב להגיע לירושלים. יש בירושלים יתומים ויתומות, אלמנים ואלמנות, אנשים שצריכים עזרה. אתה יושב לי פה? זה המקום לשבת? קום, תעזור, לך. ובאותו רגע, כשירמיהו הנביא עוד פעם קם והולך, עוד פעם התחילה הבכייה. וזה מה שאומר דוד המלך בתהילים, על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו. לא רק על נהרות בבל ישבנו ובכינו, אלא על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו את הבכיות האלה. הם התעוררו שוב לבכי. הם פשוט מתעוררים לעוד בכי. אמר ירמיהו הנביא, הוא מרים את הידיים שלו ואומר, מעיד אני עלי שמיים וארץ. אומר ירמיהו הנביא, מעיד אני עלי שמיים וארץ. אילו הייתם בוכים, בחייה בזמן שהייתם בירושלים, לא פה, הייתם בוכים את הדמעות האלה שאתם בוכים בירושלים. כל זה מתחבר לראש השנה, אחים יקרים שלי. אני היום באתי אש. אל תסתכלו עליי ככה, אני לא פסיכולוג. אני מדבר מהלב שלי, כי אנחנו צריכים להתעורר. ראש השנה זה עכשיו. ועל נהרות בבל זה לא סיפורים ואגדות. זה פה היום אצלנו, אין לנו בית מקדש. ועל זה אני בוכה דמעה. כל אחד צריך להפקוד דמעה על דבר כזה. על נהרות בבל, שם ישבנו. מה זה המזמור הזה? כשירמיהו הנביא עם נבוכדנצר יצאו לשם. אומרת התורה הקדושה, אם לא הייתם בוכים, אז עכשיו בוכים, אה? מחילה, זה היה קצת חשוב. אומר הנביא, מחילה לכם, עכשיו תפקו את השריפה. אמר הקדוש ברוך הוא לירמיהו, אומר הקדוש ברוך הוא לירמיהו, הבכיות שלכם לא יעזרו לכם שום דבר. שום דבר הבכיות האלה לא יעזרו לכם. לך תקרא מהר. למי? לאברהם, ליצחק, ליעקב, למשה רבנו. הם יודעים מה זה בכיות. הם יודעים לבכות. כשעם ישראל בוכים את השריפה. זה ראש השנה. לעצמות שלנו, לתוך הבשר זה צריך להיכנס. יום ראשון ראש השנה. איך אדם יכול לחזור בתשובה? אדם מסתכל מה עבר כל השנה, איזה אסונות היו השנה. ילדה בת 7 נכנסה לתוך ג'קוזי, מתה. הפטרה, פאק. הורים, ילדים, בולענים, בלגן, אנשים מתים, אנשים חיים, מי יודע, מי ידע? העיקר לשים את התפוח בדבש, להגיד שנה טובה, לבריאות, שלום, ביי. מישהו יכול לדעת מה יהיה לנו השנה הזאת? איך אדם יכול לשבת על הספה ולהגיד שנה טובה מתוקה עם תפוח בדבש? תפוח בדבש זה עוד תוספת ששמים בשולחן, בכלל לא כתוב שצריך לעשות את זה. זה הרמה או מוסיף שצריך לשים גם תפוח בדבש. אבל אם היינו יודעים להתבונן ולהסתכל, אומר הקדוש ברוך הוא לירמיהו הנביא, לך תקרא לאברהם, יצחק ויעקב, למשה רבנו, הם יודעים מה זה לבכות. אמר ככה ירמיהו, ככה? הלך מהר למערת המכפלה. מי נמצא במערת המכפלה? 3 אבות, 4 אמהות. מהר, הלך ירמיהו למערת המכפלה.
אברהם, יצחק, יעקב, קומו. אמרו לו, מה קרה? הקדוש ברוך הוא קורא לכם. מה קרה? לא יודע, אל תשאלו אותי, אני לא יודע. הקדוש ברוך הוא אמר לי שהוא קורא לכם. הלך לעבר הירדן. משה, משה רבנו. מה? הקדוש ברוך הוא קורא לך. מה קרה? מה הוא רוצה? לא יודע, הוא קורא לך, אני לא יודע. עומדים אברהם, יצחק ויעקב, ומשה רבנו מול הקדוש ברוך הוא, אחים יקרים ואהובים. אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, איך אפשר לשרוף דבר כזה כמו בית המקדש? תמחל לעם ישראל, תמחל להם. הרי אני לקחתי את הבן שלי היחיד והעליתי אותו על גבי המזבח, ולא דיברתי מילה אחת על הניסיון הזה. אנא ממך, סלח להם. שתק הקדוש ברוך הוא ולא דיבר כלום. בא יצחק אבינו מול הקדוש ברוך הוא, אמר לו, נעקדתי על המזבח בגיל 37. אני עקוד, קשור. אתה אומר לאבא שלי, קח אותי בגיל 37 ושישחט אותי? תגיד לי את זה. אבל לא אמרתי ולא העזתי לדבר, כי הקדוש ברוך הוא ככה רצה. אנא, סלח לעם ישראל. שתק הקדוש ברוך הוא ולא דיבר כלום. לא מעניין אותי מה אתה אומר. מגיע יעקב אבינו. יוסף. אומר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה זה בשבילי היה לגדל 12 שבטים בבית של עובדי עבודה זרה? איך? ושתקתי, וכולם יוצאים פרחים, שבטי ישראל. אנא ממך, סלח להם לעם ישראל. נו, אז מנשה שם פסל בהיכל, שם צלם בהיכל, אז מה? בשביל זה להחריב את בית המקדש? ולא נענה הקדוש ברוך הוא. מגיע מי? משה רבנו. משה רבנו מגיע מול הקדוש ברוך הוא ואומר לו, אנא השם הטוב, בגיל 80 אמרת לי, קח את המושכות של עם ישראל ותנהיג את עם ישראל. במשך 40 שנה משה רבנו מנהיג את עם ישראל. עבר איתם את כל התלאות הנוראיות שאי פעם בן אדם, בשר ודם יכול לחוות. ברעב, בצמא, בדבר, בשכין. את כל הדברים הכי קשים משה רבנו עובר ביחד עם עם ישראל. אני מוכן למות במדבר, לא זכיתי להיכנס לארץ ישראל בכדי להראות לעם ישראל, הנה אני פה במדבר מנהיג של עם ישראל. ולא עלתה תפילתו של משה רבנו מול הקדוש ברוך הוא. שתק הקדוש ברוך הוא ולא דיבר כלום. מה עושים? מה עושים? לא האבות הקדושים ולא משה רבנו ולא אף אחד מהאבות הקדושים. אף אחד לא נהנה. עד שמי הגיע? דוד המלך. עד שהגיע אמא רחל אמנו. עמדה מול הקדוש ברוך הוא ואמרה לו, הקדוש ברוך הוא, רחל אמנו, אמא רחל. רק שנבין מה זה פרופורציות ביהדות, אנחנו מדברים על יהדות. מה זה האבות הקדושים? אם לא האבות הקדושים אנחנו בכלל לא נמצאים פה, אנחנו לא קיימים. זה חלום שאנחנו נמצאים פה בכלל. זה הזיה שאנחנו נמצאים פה בכלל. מה אנחנו עושים פה בכלל? מגיעה אמא רחל לפני הקדוש ברוך הוא, ויש לה טענה חזקה מול הקדוש ברוך הוא.
אמרה רחל הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע לפניך את אהבתי ליעקב. יעקב עבד את לבן 7 שנים בכדי לקבל את מי? את רחל. ורחל מקבלת במשך 7 שנים מתנות שיעקב אבינו שולח לרחל כל חודש, כל שבת, כל חג. ואבא לבן הרשע, הארמי הזה, השקרן, אבא שלם, מה עושה? את כל המתנות מעביר ללאה. לאה הצדקת לא דיברה מילה אחת, שתקה. כי היא רצתה להתחתן עם יעקב אבינו. יש לה מטרה בחיים. תולה ארץ על בלימה, אומרת הגמרא. מה זה תולה ארץ על בלימה? זה שבולם את פיו. אדם שיודע לשתוק ולא לענות, גם אם מבזים אותך, אל תענה. כי אדם תולה ארץ על בלימה, על זה שאתה בולם את הפה שלך, אתה זוכה פי 100 לזה שמדבר. ליד כסף מדבר שתיקה זהב. סייג לחוכמה שתיקה. גדלתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. זה דברים, מה זה כוח של שתיקה. אומרת אמא רחל הקדוש ברוך הוא, אני שתקתי ולא דיברתי, כאשר רחל מעבירה את הסימנים ללאה אחותם. יעקב מתחתן. עם מי הוא מתחתן? הוא אמור להתחתן עם רחל. מה קרה באותו ערב? לבן לוקח סמלת כלה, מלביש את אחות של רחל, את לאה, ואומר ליעקב, יעקב, איש חמודות, אשתם יושב אוהלים. הכלה שלך, לאה, הוא לא יודע כלום. מדרך גירסה, מצד שני, יעקב, לפני שהוא התחתן עם רחל, הוא אמר לה 3 סימנים. והסימנים האלה שהוא נתן לה, זה חלה נידה והדלקת הנר. זה למה עושים חינה. מה זה חינה? חלה, נידה, הדלקת הנר. כאשר אישה יוצאת מהבית של אבא ומתחתנת, היא מתחייבת ולוקחת על עצמה את זכות המצוות האלה של חלה, נידה והדלקת הנר. הדלקת הנר זה ראשי תיבות חינה. ורחל הצדקת מעבירה את הסימנים לאחותה. והיא לא מדברת אף לא מילה אחת. היא יכלה בן רגע ללכת ליעקב, להגיד לו, תקשיב, זה לאה, זה רחל, יש פה בלגן. יעקב היה תופס את הרגליים שלו והולך. אבל היא בוחרת בלשתוק. ואז מה קורה? ואז אחים שלי היקרים והאהובים, על כל עלמי מנוחות ינעלנו. אמרה רחל הקדוש ברוך הוא, רחל, אמא רחל עומדת מול הקדוש ברוך הוא ואומרת לקדוש ברוך הוא, אם אני בשר ודם יכלתי לשתוק ולא דיברתי על אחותי, לא הוצאתי את החרפה על אחותי ומסרתי לה את הסימנים, אז אתה מלך מלכי המלכים, אחד יחיד ומיוחד. אתה לא יכול להבליג לעם ישראל. אז מה אם מנשה סתם פסל בהיכל? אז מה? אני הבלגתי, לא דיברתי מילה, שתקתי. אני בשר ודם, מי אני? למה אתה מקנא על הצרה הזאת? אמרה רחל הקדוש ברוך הוא. מה אתה מקנא על הצרה? למה אתה בורא עולם? מפני מה קינאת על הצרה בצרה שלך? למה זה כל כך? אתה לא משחרר. אחים יקרים ואהובים שלי, אמר הקדוש ברוך הוא באותו רגע לרחל אמנו, אמא רחל, ממה רחל, ממה רחל.
מה אמרה רחל? מה אמר הקדוש ברוך הוא לרחל? בזכותך רחל, אני מחזיר את הבנים למקומם. וזו ההפטרה שאנחנו קוראים בראש השנה. מה קוראים בהפטרה של ראש השנה? מה אנחנו אומרים בהפטרה? קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להנחם. רחל בוכה על הילדים, על עם ישראל. מה זה? דמעות של אמא. אין אמא שלא רוצה לראות את ההצלחה של הילדים שלה. אין מציאות כזאת. אמא בוכה על ההצלחה של הילדים שלה. אמא אכפת לה מהילדים שלה. אמא דואגת לילדים שלה. לא אברהם, לא יצחק, לא יעקב, לא משה רבנו, אף אחד לא נהנה. מי נהנתה? רחל. את שתקת בזמן שעברת סימנים ולא דיברת על אחותך. רחל אומרת לקדוש ברוך הוא, למה אתה קנאי לצרה הזאת? אני בשר ודם, מחלתי לאחותי, אתה לא. אומר לה הקדוש ברוך הוא, מנעי כל ברמה נשמעני בכי תמרורים. וזה ההפטרה של ראש השנה, אני לא סתם אומר את הפסוקים האלה, אחים יקרים ואהובים. רחל מבכה על בניה, מענה להנחם. בזכות אמא רחל. עם ישראל יצא מהגלות בזכות אמא רחל. מה, חסר עוד פסוקים? למה דווקא את זה? למה דווקא נהי בכי תמרורי, רחל מבכה על בניה? למה? למה דווקא מדברי ירמיהו? מה, חסר עוד פסוקים על אמא רחל? מה, חסר במגילת ברות? יש פסוק במגילת רות, איך כתוב שמה? ייתן השם את האישה הבאה כרחל וכלאה. ייתן השם את האישה הבאה לביתך כרחל וכלאה. תן פסוקים במקומות אחרים. למה דווקא את הפסוק הזה? על זה אומר ירמיהו הנביא, אחים שלי היקרים, אני מדבר וכולי מתרגש. אני אומר לכם, אני מתרגש, הלב שלי ממש איתכם ביחד. אומר ירמיהו הנביא, כה אמר השם, הנה קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, נאום השם, ושבו מארץ אויב. זה הנביא אומר לנו את זה. אמא רחל, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה. אל תבכי, אמא רחל, אל תבכי. התקבלו התפילות שלך. איזה בעיות? אין שום בעיה. למי יש בעיה? מי שאומר שיש לו בעיה, יש לו בעיה במוח. איזה בעיה? אין בעיה לאף אחד. אדם יוצר לעצמו בעיה. אין מציאות של בעיה. מובטח לך פה. אמא רחל מתפללת על כל אחת ואחד מאיתנו. בזכותה עם ישראל יגאל. בזכות מי? בזכות אמא רחל. אין מנעולן בעולם, ואין חברה שמייצרת מנעולים בעולם, שמייצרת מנעול בלי לייצר ביחד מפתח לאותו מנעול. אם יש לך בעיה, אם הקדוש ברוך הוא עכשיו הוריד עליך צרה או בעיה, הוא גם לפני הבעיה ולפני הצרה הזאת, הוא כבר הוריד את הפתרון לבעיה. איפה האמונה שלך? מורה שנכנס לבית הספר והוא אומר, היום יש מבחן, יש שקט בכיתה. אבל איפה המורה? יש לך מבחן עכשיו. עכשיו בוחנים אותך. וכשבוחנים אותך יש שקט. אל תשאל שאלות. כמה זה צריך להרטיט את עם ישראל. ולא זו בלבד. עם ישראל במצרים, כאשר עם ישראל מגיע לראש השנה, כאשר עם ישראל מגיע לראש השנה, מה קרה בראש השנה? פסקה העבודה של עם ישראל במצרים. אין עבודה. מתי זה היה? ראש השנה. יוסף הצדיק יוצא מבית הסוהר כשהוא היה במצרים. מתי? בראש השנה. מתי היה
נפקדו חנה, שרה ורחל. מתי הם נפקדו? מתי נהיה להם תינוק בבטן? בראש השנה. וכאשר בראש השנה אנחנו מזכירים את יציאת מצרים, מזכירים את זה עקב זה שפסקה העבודה של עם ישראל. כאשר פסקה העבודה במצרים, זכר ליציאת מצרים, אנחנו מזכירים את זה. כאשר יוסף הצדיק יוצא מבית האסורים, אנחנו אומרים את זה במזמור של החג, עדות ביוסף שמו. כאשר אמא רחל וחנה ושרה נפקדו בראש השנה, אנחנו נראה איך הדברים והפרשיות וההפטרות מתחברות ומתאימות לראש השנה. בראש השנה, הקדוש ברוך הוא ברא לאמא שרה, בבטן שלה, משהו שאתה יכול להגיד לעצמך במוח. אנחנו אנשים חכמים, אנחנו חושבים שאנחנו חכמים ויודעים, וזה הכל בכוח שלנו, אנחנו חכמים הכי גדולים בעולם. מה אנחנו אומרים? שרה אימנו, שרה אימנו, עד גיל 90 לא היה לה ילדים. בראש השנה, הקדוש ברוך הוא בורא לרחם בתוך הגוף. זה גמרא מפורשת, לא על הרחם בכלל. הוא בורא לה בראש השנה רחם, וברוך השם, בזכות הקדוש ברוך הוא שהוא מחליט וקיבל החלטה, אני רוצה שיהיה ליצחק אבינו משרה, הקדוש ברוך הוא נותן לבן. ואיך קוראים לבן הזה? יצחק אבינו. מתי הוא נולד? בראש השנה. רחל אימנו. מה קרה עם רחל? רחל מבכה על בניה, מענה להנחם. היא נותנת לאחותה את הסימנים. והיא שותקת, לא מדברת מילה. לאחותה לאה נולדים ילדים. ולרחל אין ילדים. אין לה ילדים. אמא רוצה ילד קטן. אין לה ילדים. אתם יודעים השם מרחם שלא נדע מה זה אמא שאין לה ילדים. יש דברים כאלה, זה לא חלום, זה מציאות. ויש מבזות. יש מבזות, לא ליש. והאמא רוצה שיהיה לה ילדים. כל אמא רוצה שיהיה לה ילדים. ורחל אימנו לא מדברת אף לא מילה אחת. כאשר נכנסת לאה להיריון בילד השביעי, לאה יודעת שבבטן יש לה בן. יודעת. מי זה היה הבן הזה בבטן של לאה? יוסף הצדיק. אמרה לאה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אחותי ויתרה ונתנה לי את הסימנים. אני מתפללת ומתחננת לפניך בורא עולם. אל תבזה את אחותי רחל, ותיתן שלשפחות יהיה יותר שבטים מאשר יהיה לאחותי רחל. אני מתפללת לפניך, אנא השם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפך את מצב העוברים ממצב של בן לבת ללאם, והפך את הבת שהייתה בבטן דינה, שהייתה אצל רחל, הפך אותה ליוסף. עוד נס שקרה מתי? בראש השנה. ויש לנו גם כן את חנה. שמעתם על חנה? כן. חנה ופנינה, שמעתם עליהם? כן. פנינה היה לה 10 ילדים. לחנה אין ילדים. כל זה בראש השנה, כל זה ראש השנה. לחנה אין ילדים. היא מתפללת בחלון, היא מתפללת בורא עולם, תן לי ילד קטן להחזיק אותו. חשבו שהיא כבר שיקורה, חשבו שהיא לא נורמלית. אלי הכהן אומר לה, רחל, הכל בסדר אצלך? חנה, הכל בסדר אצלך? מה את עושה? ויחשביה לשיקורה. אומרת לו חנה, אני לא שיקורה. כי את השם אני אומרת, כי את השם אני רוצה, לקדוש ברוך הוא אני מתפללת. השם שפתיי תפתח, ופי יגיד תהילתך. אמר לה, אם ככה,
אני מברך אותך שבעזרת השם יהיה לך ילד. חנה לא היה לה רחם. וגם לקדוש ברוך הוא בורא לחנה רחם. אל תספר לי שהרופא אמר לך באיכילוב, או בשניידר, או כל בית חולים, אני מצטער, לפי הבדיקות שראינו, את לא יכולה להוליד ילדים. אין מציאות כזאת בכלל. הקדוש ברוך הוא אומר אצל שרה, רחל, חנה, תראה אותם את העקרות האלה. אלה העקרות שבראש השנה הקדוש ברוך הוא פקד אותם, והשם פקד את שרה. אין מציאות של אי אפשר, לא יכול לקרות. מה? אבל שרה זה היה בזמן המדבר. שרה הייתה בת כמה? בת 90 שנה. אמרה חנה, אני להתפלל לא מפסיקה. אתם יודעים בת כמה היא הייתה? בת כמה הייתה חנה שנולד לה הבן? אומר המדרש דבר פלא עצום. ומאיפה חנה לקחה את הכוחות האלה? אחים שלי היקרים והאהובים, כל עצמותיי תאמרנה היום, אני מדבר מרחשי ליבי. צריך להתכונן לראש השנה, אין מה לעשות, הגיע הזמן. חנה אמרה לעצמה, אם יוכבד, אמא של משה ואהרון, הצליחה ללדת, באיזה גיל? הייתה בת 130 שנה כשמשה רבנו נולד. אמרה, אני לא יכולה ללדת? מה, תגיד לי, זה היה ביציאת מצרים, בזמן המדבר? מה זה משנה לקדוש ברוך הוא אם זה יציאת אם זה מזמן המדבר, או יציאה ממצרים, או יציאה מבלינסון? זה משנה לקדוש ברוך הוא מהזמנים האלה? אמרה חנה, אם יוכבד אמא של משה ואהרון ילדה בגיל 130, גם אני לא מפסיקה להתפלל ועד שיוולד לי בן. כי ככה צריך לעשות, להתפלל ולא להפסיק. באיזה גיל ילדה חנה את שמואל? בגיל 130 בדיוק. לא. שנאמר, משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו. אמרה חנה, עם משה ואהרון בכהניו, זאת אומרת בזמן הזה שאימא שלהם יוכבד בגיל 130 ילדה אותם, אז רק כתוב משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל השם והוא יענם. כמה אנשים, זוגות רוצים להתחתן, למה אלה לא מתחתן? לא מתחתן, הבן אדם בן 40 לא מתחתן. הוא אומר לעצמו, זהו, אני לא מצליח להתחתן. מה זה השטויות האלה? אמא חנה עד גיל 130 לא הפסיקה להתפלל שיהיה לה תינוק. על מה אתה מדבר? איפה כוח האמונה שלך? כל יום אנחנו מזכירים את יציאת מצרים בתפילה ובכל מקום. כל יום אנחנו מזכירים את העניין של יוסף, מזכירים של יצחק, כל העקדה, כל ראש השנה סובב סביב העקדתו של יצחק. למה מכסים את השופר? למה הולכים לתשליך שעושים במים? בשביל מה עושים את כל זה? מכסים את השופר לפני שתוקעים בו. כמו שאברהם אבינו כיסה את יצחק אבינו, שהשטן לא יוכל לפגוע בו בדרך, זה למה מכסים את השופר. למה הולכים לתשליך למים? כמו שהשטן בא בדמוי של נהר, ואברהם אבינו עובר, הוא רוצה לעבור את הנהר. ואברהם אבינו צועק לקדוש ברוך הוא, השם, הגיעו מים עד נפש, אני כבר לא נושם. הוא לא הפסיק. בצרה הכי גדולה. אין, אני לא יכול, אין סיכוי. אין סיכוי, אמר אין סיכוי, אין. העסק לא יעבוד, נקודה. לפי כל הקריטריונים של הניירות, והאיפוסים, והאיזונים, והרואי החשבון. לא יעבוד. ככה אתה מאמין? זה מה שיהיה לך. זה מה שאתה מבקש על עצמך, זה מה שיהיה לך. חנה לא מפסיקה להתפלל בשביל ילד עד גיל 130, ונולד לה שמואל. עלץ ליבי בהשם. שמואל אמר הלכה לפני הרב שלו, ואדם שאומר הלכה לפני הרב שלו,
חייב מיתה. שמואל אמר הלכה לפני עלי הכהן הרב שלו. אמר לה עלי הכהן לאמא רחל, לאמא חנה, אמר לה אני מתנצל מראש, הילד שלך שמואל, היחיד שנולד, הייתה בת 130. אומר לה עלי, הבן שלך צריך להרוג אותו. הוא אמר הלכה בפני הרב. בכתה אמא חנה ואמרה לו, כי לילד הזה התפללתי, לא לשום ילד אחר. זה ילד שהגיע מכוח של תפילות, זה לא עוד סתם ילד. אדם שמתפלל על עצמו מצליח. אין מציאות אחרת בעולם. אין מציאות אחרת. בראש השנה מה אנחנו עושים? עושים טעימות על השולחן? מה אנחנו עושים? סימנים. סימנים. למה קוראים לזה סימנים? זה היום היחיד בשנה שאנחנו מזכירים את הסימנים שנתנה רחל אימנו ללאה. כל השנה, כל יום מזכירים את עקדתו של יצחק, את יוסף, את אברהם, את יצחק, את יעקב, כולם. מה? את הסימנים ואת הכוח של רחל אימנו, שבזכותה עם ישראל ייגאל. אותה לא מזכירים כל יום בתפילה. תכניס אותה בין השורות של התפילה. לא. מתי מזכירים אותה? בראש השנה. זה הסימנים, לא קוראים לזה טעימות. למה קוראים לזה סימנים? אלו הסימנים שנתנה בראש השנה. נתנה מי? נתנה רחל לאחותה לאה. כוח התפילה של האדם. ואני אגלה לכם סוד גדול, החיים שלי יקרים ואהובים. ישנם נשים, לא עליכם, לא עלינו ולא על המשפחות שלנו ולא אף אחד מעם ישראל, שהרופאים אומרים, את לא יכולה להוליד ילדים. אז אני אגיד לכם משהו. קטונתי. אבל כל אישה שאין לה ילדים ורוצה שיהיה לה ילדים, שתלך השנה לבית כנסת בזמן שתוקעים בשופר ותתפלל תפילת רחל. רחל מבכה על בניה, אמא רחל, ותשמע את הקול של השופר. וכשהיא שומעת את התקיעות של השופר, שתתפלל לקדוש ברוך הוא ותגיד בפה, אנא השם הטוב בזכות אמא רחל, כמו שהם היו עקרות, והשם פקד את שרה, ככה תפקוד גם אותי. מה הקשר? מה הקשר בין שופר לעניין של עקרה? מה הקשר? שופר בא מיצחק. כתוב בספרים הקדושים, אם ניקח את המילה שופר, איך כותבים שופר? שין, וו, פי, רש. האות שמגיעה לפני שין, איזה אות זאת? רש. רש. לפני וו, היי. היי. לפני פי, עין. עין. לפני רש, קיבלנו את המילה עקרה. על ידי כל שופר אישה יכולה להוליד, ואם אין לה רחם יהיה לה רחם, כי זה לא סיפורים ואגדות, זה הקדוש ברוך הוא ברא רחם בראש השנה לשרה אימנו. שופר על ידי כל שופר. אישה שתשמע כל שופר היא לא חייבת, אתה לא חייב שום דבר שאני לא חייבת, בסופו של הזמן גרמה. אבל אם תיקח את השופר ותוריד מעצמך, אפילו שאתה לא חייב, ואתה תיקח את המילה שופר ותוריד את האותיות של השופר, אתה תקבל את המילה עקרה. וכל זה סובב סביב מי? עקדתו של יצחק אבינו עליו השלום. וזה לא נקרא טעימות. הסימנים האלה של השולחן נקראים סימנים. זה הפעם הראשונה והיחידה שכל שנה מזכירים את הסימנים של כוח של שתיקה שאמא רחל מעבירה לאחותה לאה. כוח של שתיקה. שתוק. שתוק. שתקת, הרווחת. תולה ארץ על בלימה. זה שבולם את הפה שלו. דווקא בזמן מריבה. אדם עכשיו בכעס. קורה, אדם בכעס, מה לעשות? אתה יכול לשלט על זה? אנחנו בשר ודם.
אתה יכול להגיד לי לא להיות עצבני? עצבני, מה לעשות? אספר לכם סיפור על עצבני. נעשו לך גבולות? אני אספר לכם סיפור על עצבני. זה שם חם לו, אנחנו קל לו, בשביל זה השבנו את הדברים בעזרת השם, כן? איך אמא רחל דואגת לעם ישראל? רחל מבכה על בניה. היה אדם אחד שהוא היה עצבני, אבל לא עצבני סתם, עצבני. אתם יודעים מה זה עצבני? אתם לא יודעים מה זה עצבני. אש ותמרות עשן, פצצות, טיל. אתה רק חושב, הוא רק חושב שאתה חושב עליו, נגמר השיר. מפחיד. פעם אחת היה אדם כזה שהוא היה גר בקומה שישית בבניין, ולא רק שהוא היה כל כך עצבני בטבעו, הקדוש ברוך הוא גם דאג שהוא יהיה בבניין קומה שישית בלי מעלית. ואותו יהודי הזה היו לו 10 ילדים. והם גרו בדירה של 60 מטר מרובע. זאת אומרת, כשהוא מתלבש בחדר, הרגל שלו מגיעה למטבח. 10 ילדים קטנים, כל הילדים בבית, בבוקר, הוא צריך לארגן אותם לבית ספר, ילדים קטנים, עושים בטיטול, עושים ברצפה, הוא קם בבוקר עם קייקים לילדים, הוא כולו, השם יעזור לו ויחוס על, הוא שלו מובטח לו גן עדן, הבן אדם. מהצד הזה, מובטח לו גן עדן. מעיר אותם, תופס אחד מהרגל, עושה לו, שולח אותו מהחלון האוטובוס, כשהוא בדרך, רק כשהוא באוויר הוא מתעורר הילד. הוא עדיין לא התעורר, כן? אלה שכבר לבושים, הם כבר קופצים לבד מהחלונות. ואותו אדם הזה באותו בוקר קם פיצוצים בשיניים, 4 שיניים שלו פה, גמורות, שחוקות. העם כולו מנופח. צריך להעיר את הילדים עכשיו. איזה צרה, על צרה. מה עושים? פתאום הטלפון שלו מצלצל בבית. כשאדם בטבעו עצבני, אנחנו לא יודעים מה זה עצבני, ברוך השם. עצבני יש! הוא מדליק סיגריה, הוא עושה ככה על הגוף, מדליק סיגריה. ולמה? ככה, פחיד. קבל טלפון. קלינג לינג, קלינג לינג. היה לו טלפונים של פעם, הם עכשיו מסובבים, אתם זוכרים את זה? זה טלפון. איך שהוא עונה בטלפון, כן, מה אתה רוצה? הוא אפילו לא יודע מי בטלפון, כן? כן, מה אתה רוצה? מה אתה מתקשר בשעות כאלה? מה, אתה לא מתבייש? על הבוקר, והוא ככה צועק על הבן אדם. מה אתה מתקשר עליי בכלל? מי מורשה לך להתקשר עליי? יכול להיות שבן גם טעה במספר, אני לא יודע מה. אבל הוא מוציא. שתגיע עליו. כשהיה לו את השנייה להכניס אוויר, ואז להמשיך את העצבים, בשנייה הזאת הוא שומע את המשפט הבא. שלום, מדברת אריאלה ממפעל הפיס. רגע. אני לא חייב לאף אחד שום דבר. ככה הוא מדבר איתה. אני לא חייב כלום לאף אחד, הוא מתעצבן עליה בטלפון. מה? רצינו להגיד לך שזכית ב10 מיליון שקלים. אני לא חייב לאף אחד 10 מיליון שקלים. תמכרי את הילדים שלי, מה אכפת לי? תמכרי אותם בחלקים מצידי. והוא מתעצבן עליה בטלפון. הוא משתגע. מה אתם רוצים? מה, יש לכם חוב מקום המדינה? מה זה החוב הזה? לא חייב כלום לאף אחד, מה הוא מתעצבן? אתה אשראי הגיע. 10 דקות הוא מוציא את כל יש להם מקום. הוא פתאום מעכל את המשפט שהוא שמע. שלום, בוקר טוב. רצינו להודיע לך שזכית ברגע זה ב10 מיליון שקלים.
אוויר חדש פה. אוויר ערים צלולי קיים, פתאום נהיה. מיליונר. מרגיש מיליונר. עוד לא בידיים. מה הוא מרגיש? מיליונר. מלך. חבל על הזמן. יחדה בים. הלו, פתאום הקול שלו משנה. כן. מתי אפשר לבוא לאסוף את 10 מיליון שקלים? הוא אפילו לא רגיל להגיד את המספרים האלו, הוא מתרגש, הוא אפילו לא יודע איך כותבים את זה. כן, מתי? אפשר לבוא עכשיו לאסוף? ודאי, תבוא לאסוף עכשיו, ודאי. תגיע לתחנה, נמצאת בתל אביב ברחוב ארלוזורוב 72, תגיע לשם, שם נמצאת התחנה הראשית של מפעל הפיס, הצ'ק מחכה לך על הדלפק, כמובן. זה באמת שמה? לא. אז היית שם כבר. שם יודע כתובת בדיוק. 2 מטר משם. אני בינתיים בווייז הכנתי לי את הכתובת. כשאני אצטרך לנסוע אני רק לחץ. שם נראה לי הייתי שם, לא? בעזרת השם. למה? זה לא יכול להיות שם, 2 מטר משם, בכלל שאמרת. לא יודע. אין לי מושג, יש לך חוב כזה בתל אביב? לא, בוא תברך אותנו. טוב. 10 מיליון נחלק לכל היושבים אמן, פה. אמן. ואומרים לו, עכשיו אתה יכול להגיע לאסוף את 10 מיליון שקלים, אין לי שום בעיה. הוא קם, בא לאשתו לדלת, לחדר של אשתו, בדרך כלל כשהוא רואה אותה בבוקר, הוא מקבל את ה... פאטה מורגנה. מה זה הדבר הזה שיושב? מה זה? ככה הוא קם, בדרך כלל שהוא קם בבוקר, הוא מסתכל עליו, מה זה הדבר הזה? מה, אני חתנתי עם זה? כאילו שהוא איזה מציאה גדולה, כן? שהוא משהו, מה איתך? פרסומת לשורש. עם החיים. צעם החיים, צעם בלי חיים. בא לאשתו, אומר לאשתו, יפתי, תמתי, אבו סעינק, גוד מורנינג, אולי איזה בלק קופי, התחיל לדבר באנגלית פתאום, אולי איזה בלק קופי, למד בבניק נראה לי. אולי קפה הפוך, אולי קפה עקום, הוא קם, סרנדות על הפס, באורות. אמר לה, אשתי, תנוחי, אל תמהרי לעבודה, הכל בסדר. אני אדאג לילדים, הילדים כבר העפתי את כולם מהחלונות, הכל בסדר. יעשו. הכל טוב. לא אמר לה, בוא נעשה ילד 11. יורדים למטה, הוא יורד למטה, הוא יודע שהוא יכול ללכת לאסוף מלא. את הכסף שלו, 10 מיליון שקל, וואי, מלא אפסים. הוא יורד במדרגות, זה בלי מעלית. פעם כשהיה יורד, לפני השיחה, כל מדרגה הוא היה מברך את כל השכנים. יורד מדרגה, מה שברך אבותינו ואתה. אבל על הזמן, כל הזה שכתוב בפרשת בחוקותיי וכי תבוא, שובר עליהם. השכנה, מהקומה הראשונה, בטעות, באותו בוקר עשתה קניות מוקדם, והיא קנתה במכולת בקבוק שמן מזכוכית. על המזל שלו ושלה, נפל לה בקבוק זכוכית והשמן נשפך על הרצפה. הוא לא ראה את זה, אבל בינתיים הוא יורד במדרגות ככה. הופה. בזגיקה. הופה. מקפיץ חביתות באוויר, מבסוט על החיים. מגיע למדרגה האחרונה, אחים שלי היקרים. הפח נשבר ואנחנו החלקנו, והוא דפק, החליקה במדרגה האחרונה. המדרגות היו צרות, זה הבניינים של פעם. הרגליים שלו לא יכלו להתקפל אחורה, הם פשוט התקפלו ככה לשתיים. הופה! והוא רגל אחת כבר 100% ביטוח לאומי, שבור לגמרי הבן אדם. הוא יקום או לא יקום? יקום בטח. יקום? הוא יקום? יקום? יש כסף. יש כסף. הוא קם, ואז כנמר גיבור כארי, רץ כצבי, קל כנשר, קטן עליו. קם, עשה רק ככה, ניער את עצמו, אישר את העצמות, והתחיל ללכת. הלך לצד, אבל הלך.
מגיע לתחנת אוטובוס, על אותו רגל שהוא שבר אותם, אישה שתהיה בריאה ותאריך ימים, בסך הכל 900 קילו עם נעלי עקב קטנים, דורכת לו על הזרת הקטנה של הרגל השבורה. לא פיתה, לאפה עשתה לו מהזרת. הוא אומר לה, נשמה, זה בסדר גמור. איזה אווירה, בן אדם, מה זה? אמר לה, נשמה, זה בסדר, פעם את דורכת עליי, פעם אני דורך עלייך, לא נורא. דורך פה, דורכים פה, הכל בסדר. נקנה רגל חדשה. נקנה, נחליף את האצבע, אנחנו מדברים, צ'יק צ'אק. יש כסף, 10 מיליון שקל מחכה לו. אכפת לי מעצמם. מחכים באוטובוס, עולה לאוטובוס. באוטובוס היה שם איזה גולנצ'יק אחד, חייל, שיהיה בריא, עם ה-M16 בתקופה ההיא, לא היה M16 מקוצר, היה לו M16 ארוך, הוא היה לו מטלון, ממג, מה זה נקרא? הוא דפק לו בטעות את הרובה לפה, את הקנה של הרובה, איפה שהשיניים כואבות לו. שלק! בטעות, הוא בא לרדת. אמר לו, שטויות, אחי! כפרה על כל החיילים, גם אני שירתתי בלבנון, מה יש לך? הכל טוב, תן גם צד שני אם בא לך. הכל בסדר. טוב, הוא יושב באוטובוס, אבל הוא יושב ליד בן אדם, לא עליכם, לא עלינו, שכבר קרוב לחודשיים וחצי לא התקלח. הוא נמצא באווירה של 10 מיליון, אחי, עזוב, נו. הוא אומר לו, מה זה הבוסם הפצצה הזה? לא רק ריח לא טוב, הוא לא שום מריח לא טוב, יוצא ממנו עשן של ריח. הוא אומר לו, איזה... זה גן עדן, הוא אומר לו, הבוס עינך, מאיפה קונים את זה? מאיזה סופר פארם קנית? אני רוצה 4 כאלה. הוא באווירה טובה. מרחוק הוא קולט את התחנה של פייס. של הפיינס. 7-2. הוא לא מחכה לתחנה. הוא בא בריצה מהסוף של האוטובוס. בתוך האוטובוס. נתן ספרינט מהאוטובוס. מהחלון. של האוטובוס יש כאלה ברזלים בחלון של האוטובוס. לתוך הופה, יוצא מהחלון. עוד הנעל נתקעה לו שם, הוא אומר, שטויות, אני יוצא מפה. הוא כבר עם 2 רגליים שבורות, פנים נפוחות. אגב, כולו שבור. בסוף יגידו, תהיינו במספר. אני שואל אתכם שאלה אחת. האם הוא ילך עכשיו לבית חולים או לרופא שיראה אותם, או שהוא ילך בזחילה עד המפעל הפיס? בטח למפעל הפיס. מפעל הפיס. כולם מסכימים שהוא ילך לאן? מפעל הפיס. אתם שומעים, ישמעו אוזניכם מה שהפה שלנו אומר. ישמעו אוזנינו מה פינו מדבר. הקדוש ברוך הוא נתן לנו חיים שלמים. תורה, תחיית מתים, משיח בן דוד, בית מקדש, אהבת ישראל, בן אדם למקום, בן אדם לחברו, מצוות, הכל! למה הוא לא הלך לבית חולים? כי זה היה לו איפה? רק במחשבה הוא ידע שהוא הולך לקבל את 10 מיליון. הוא עדיין לא ראה אותם בעין שלו. אם אדם ככה יתנהג בעולם הזה, ויבין שקיום תורה ומצוות, את השכר אתה לא רואה עכשיו. כמו שהרגשת שרצת, וכל הצרות והמכות שקיבלת בחיים, מתגמד ליד מה שהמוח שלך אומר לך עכשיו, יש לך 10 מיליון. פתאום אין לך צרות? איפה הצרות? אני אומר לך, תקיים תורה ומצוות. לא, יש לי בעיות, אני לא... בוא תשב תלמד, לא יכול, יש לי בעיות. פה שברת ידיים, הלכת עם הכבד שלך ביד. החזקת את הלב ביד. הלבלב נמצא פה קשור באוזן, אתה הולך שבור. עם כליה אחת הגעת לבית חולים, למפעל הפיס. הרגליים שלך שבורות. לא אמרת, יש לי בעיות,
אני אלך לרופא קודם כל, אני אלך לבית חולים, לא אמרת את זה. אבל כשהקדוש ברוך הוא אומר לך, בוא תשב תלמד תורה. בוא תשב תלמד תורה. אומר לו, לא עכשיו. למה? לא, אני עסוק, יש לי בעיות. פה יש לך בעיות. זה המשל והנמשל למה אנחנו דומים. זה משל ונמשל למה אנחנו דומים פה בעולם הזה. כשבראש שלך יש לך 10 מיליון, גם אם אתה שבור, הגוף שלך כואב, לא במוח, כואב, שבור. אתה תלך בשביל לקחת את 10 מיליון. וכשאני אומר לך תשב תלמד תורה, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, בואו תיקחו, שובו אליי ואשובה אליכם. אני אתן לכם הכל, מה זה 10 מיליון? זה כלום, זה פינאץ. אני אתן לך בריאות. אני אתן לך ילדים טובים. אני אתן לך אישה, אני אתן לך אישה טובה שתכבד אותך, תעשה לך מלך. אתה הולך ומחפש את 10 מיליון? לזה אתה לא מאמין. זה מה שהאימהות הקדושות שלנו מלמדות אותנו. וזה הכף זכות, וזה אמא רחל. רחל מבכה על בניה מענה להנחם. מנעי קולך מבכי, ועינייך מדמעה. כי יש שכר לפעולתך. ושבו מארץ אויב. ואלו הסימנים שאמרנו מקודם. של לאה ורחל. של יצחק אבינו, שכל העקדה של השופר שמכסים אותו. והתהליך שהולכים לתשליך במים. ואברהם, יצחק ויעקב ומשה עומדים מול הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא לא נהנה להם. רק למי הוא נהנה? לאמא רחל. למה? בזכות מה? היא שתקה ולא דיברה. כמה פעמים אנחנו בסיטואציה בחיים שאנחנו רוצים לענות ולדבר ולהגיב. שתוק. שתוק! מה זה השתיקה? השתיקה היא הזהב שלך וזה הפרנסה שלך, זה השתיקה. אל תענה. אל תענה, תהיה חכם, שתוק. אפילו שאתה צודק. לא אפילו. גם כשאתה צודק, תשתוק. רחל צדקה. היא הייתה צדקה לגמרי. היא צדקה ב100%. יעקב היה צריך להתחתן איתה. מה אתם רוצים ממנה? יש את היום הראשון של ראש השנה, ויש את היום השני של ראש השנה. יום הראשון של ראש השנה זה לאה, ויום השני של ראש השנה זה רחל. היום הראשון זה יום קשה, זה יום של דין. היום השני של ראש השנה זה יום רפיה, זה יום שהוא יותר רך, יותר רגוע. זה יש מידת הדין יותר, ויש את מידת הרחמים. יעקב לא יכל היה להתחתן רק עם רחל. יעקב אבינו היה חייב להתחתן גם כן עם לאה. למה לאה היא באה מצד של מה? של דין. עצם מעצמי, בשר מבשרי. עצם מעצמי זה לאה, בשר מבשרי זאת רחל. הוא היה חייב לקחת גם את מידת הדין וגם את מידת הרחמים. לכן יעקב אבינו קונה את הבכורה מעשיו אח שלו, שהוא קנה ממנו את הבכורה, ואז ברגע שהוא לוקח את הדין מעשיו, שזה הבכורה ומשהו, עשיו עצמו, עשיו אדמוני שערות, זה דין. הוא היה חייב לקחת גם את לאה וגם את רחל, גם את השילוב של הדין וגם את השילוב של החסד. וככה גם אברהם אבינו לוקח את העקדה, את יצחק אבינו, שהוא מידת חסד, ויצחק אבינו הוא מידת הדין, והוא ביחד לוקח את יצחק אבינו לעקדה, וביחד קושר את מידת החסד ומידת הרחמים. וככה גם כן רבקה אימנו, שהיא לוקחת את יעקב אבינו, וככה גם כן שאר האבות הקדושים. החיבור של החסד והדין והחיבור ביחד של אהבת עם ישראל. אתם ניצבים היום איך? כולכם. כשיש אהבה, אחווה, שלום, רעות, נתינה. לא לחשוב מה. אנחנו פה זמנית בעולם הזה. אם אנחנו נדע והיינו רוצים באמת לדעת מה זה תשובה אמיתית ואיך באים בראש השנה, לחשוב מה היה בשנה האחרונה. כמה אסונות. כמה אנשים נפגעו, כמה מתו, אנשים לא כדרך הטבע. לא כדרך הטבע. רחמנא ליצלן. אבל בזכות אמא רחל, בעזרת השם, עם ישראל נגאלו, ואנחנו נגאל, בעזרת השם, בגאולה אמיתית, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.